מה שלומכם אנשים יקרים? ברוכים הבאים למים צלולים. כאן אנחנו חוקרים מושגים אנושיים, חברתיים או פוליטיים, בצלילת עומק על מנת להיחשף אל חלק הקרחון השוכן מתחת לפני המים. אנו שואפים להביט אל הצד הנעלם של הקיום, על מנת להפוך את המרחב סביבנו מעט צלול יותר. אני נתי הולך. ואני תמי הולך לרר, ואנחנו מזמינים אתכם לקפוץ איתנו אל המים. זה איתם, מה קורה? כן. אז היום אנחנו מקליטים את הפרק השני של מים צלולים. היום אנחנו מדברים על הלב, ומושג הלב, נצלול אליו ככה, ננסה לצלול אליו באיזשהו חקירת עומק. מתאים ליום. למה מה היום? היום מוצאי ט"ו באב. למה מוצאי? ט"ו באב זה לא בערב? כן, של אתמול, ממי. בסדר, אנחנו לא מאוד אורתודוקסים בשמירת ט"ו באב. אנחנו נזילים בט"ו באב. נזילים, זה כן. חסר תקדים. פלואידים. זה הכי חגיגי שלנו. זה. להקליט פרק על הלב בט"ו באב. נכון. באמת שזה מתאים. נכון. אז שנייה, נדבר קצת איזושהי הקדמה מסוימת. אנחנו רוצים לדבר על הלב. בעצם איך שהלב הוא מלך האדם. האדם לרוב נשלט על ידי ליבו, על ידי רגשותיו בכלל. ובכלל גם, אולי בשביל להבין את הלב, אז נדבר על הלב בעצם עם הניגוד שלו, עם הניגוד, שזה בעצם השכל, בשביל להבין את הלב יותר טוב. ואז אולי אפשר בעצם לבוא ולהגיד שקודם כל ברמה הפיזיולוגית, שהלב שוכן בתוך הגוף, והראש נמצא מעל הגוף. על פניו זה פרט זניח. הוא גם לא מדויק, גם השכל שוכן בתוך הגוף, הוא אמנם הראש, הוא מעל לטורסו, אבל אפשר להגיד שהשכל לא שוכן בתוך הגוף, אבל ניתן לך להמשיך עם הזה, בוא נגיד שזה לא מהדברים הקשים לעיכול ממה שיאמר. כן, לא, אבל באמת בהקשר הזה, אולי בשפה קצת פילוסופית, אז כשאני אומר בתוך הגוף, כאילו זה גם מראה שבעצם גם במקום הפילוסופי, הלב הוא אימננטי. אימננטי, זאת אומרת, בעברית פשוטה זה נוכח או קיים, והראש, ובכלל המחשבה היא דבר טרנסצנדנטי, כן? יותר רחוק, יותר מרוחק, יותר מעבר. זה ככה מתאים גם למיקום, כאילו בגוף, אחד בתוך הגוף, שני נמצא מעל. ובכלל, גם בתוכן שלהם, זאת אומרת, הרגשות הם משהו יותר קונקרטי, יותר מוחשי, אנחנו חווים אותם. המחשבות הם משהו נורא רטילאי, ואווירי כזה, ורחוק. זה גם כאילו איזשהו הניגוד ביניהם, כאילו דבר מעניין בהקשר הזה. ובכלל, אני חושב שתמיד כשאנחנו מתחברים לאנרגיה הזאת של הלב, אנחנו שמים לב שהלב הוא תמיד נוכח בהווה. מיידי. הוא מיידי, הוא נוכח בהווה. הוא חי בהווה, אין לו תודעה כל כך של זמן. מי שחי בתוך הזמן זה השכל. כל הזמן חושב על העתיד, חושב על העבר, מתכנן קדימה. מנתח מה היה. מנתח מה היה, מנתח מה יהיה. מודד, משווה, שוקל. כן. כזה, השכל חי בזמן, שזה מעניין. בכלל, כאילו באיזשהו מקום, גם השכל הוא מתעסק בעולמות מופשטים. בכלל, מחשבות זה דבר מופשט. והלב הוא בעצם מוחשי, הרבה יותר בציורי. הדברים גם שמרגשים, שנוגעים בלב שלנו, אלה דברים שהם מוחשיים וציוריים. ויזואליים. ויזואליים, כן, ויזואליים. שזה בכלל, אם אנחנו בעצם לוקח אותנו לדבר על השפה של הלב. השפה של הלב זה העולם הוויזואלי, הציורי, הדמיון, בעצם הוא השפה של הלב. אפילו בהקשר הזה שזה מעניין, גם הלב הוא המקום של אדם. כן, הלב הוא, זאת אומרת, על זה הוא אחראי, כאילו ברמה הפיזיולוגית בגוף, הוא אחראי לדם, ודם ודמיון הם גם דומים ברמה הסמנטית, וככה באמת יש קשר ביניהם בהקשר הזה של השפה של הלב, הוא שפה של דמיון, בעצם הדמיון מעורר לנו את הרגש. כן, אם מדברים איתנו בדברים מופשטים, זה לא מדבר אל הלב שלנו,
אבל הדמיון, הדברים המוחשיים, מרגשים אותנו ומדברים אלינו. ובכלל, כאילו, מעניין בהקשר הזה, זה שילדים שהם קטנים חמודים, ובאמת יש משהו בילדים שהשכל, בעצם קומת השכל אצלם לא מפותח בתחילת החיים, ולכן אצלם, אצל ילדים אין הבדל בין דמיון ומציאות. זאת אומרת, הם חווים את הדמיון כמציאות. ובאמת הילדים, הדמיון אצלו, זאת אומרת, הוא כולו לב. אנחנו, כאילו, בתחילת החיים האדם הוא כולו לב, והוא נורא, כאילו, נשלט על ידי הלב שלו, והרגשות שלו, ואין אצלו הבדל, אין אצל ילדים, אני זוכר את עצמי כילד, אין אצל, כאילו, אתה ראית משהו מפחיד, אתה לא יכול להגיד לעצמך שזה לא אמיתי. אתה חווה את זה כאמיתי. זאת אומרת, הדמיון אצל ילדים הוא נכווה כמציאות, והם לא יודעים להפריד בין דמיון למציאות, ובהקשר הזה זה גם, סתם בהקשר של חינוך, נורא חשוב להגן על הדמיון של ילדים. זאת אומרת, לא לחשוף אותם לדברים שהם מפחידים, או לדמיונות מפחידים. זאת אומרת, העולם הדמיוני אצל הילד, הוא הדבר שהוא חי אותו, ממש. קצת מה שדיברנו על הציורי, אז באמת כאילו כל הספרי ילדים, הם גם ספרים מצוירים, כאילו גם בהקשר הזה של הלב, כאילו כי מה שמדבר זה המצויר. והם לא יודעים לקרוא. לא יודעים לקרוא, לא. זה גם עניין, לא? גם לא יודעים לקרוא, כמובן, אבל תמיד העולם הזה של הציור והמוחשי הוא משהו שהרבה יותר קרוב לילדות, כי הלב הוא באמת ויזואלי, הוא מוחשי, הוא ציורי וויזואלי. שזה מעניין כאילו בהקשר הזה, אני חושב שגם אנחנו חיים קצת בדור שהוא נורא דור של רגש ושל לב. כן, אם מסתכלים היום אפילו ברמה הגיאופוליטית והחדשותית, אז היום מה שתופס מה שמכתיב אפילו תוצאות של מלחמות וקונפליקטים בעולם, זה תמונה של ילד בוכה, שזה נכנס כמו חץ אל הלב, וזה מייצר את כל הרגשות העזים, ספציפי לגבי המלחמה, היום כאילו שקורית בישראל, אז אחד מהטקטיקות כאילו של האויבים שלנו, זה לפרסם תמונות של ילדים סובלים, וזה ישר בעצם העולם מתפרץ ונסער, כי זה באמת בעצם נוגע ללב. כאילו התמונה זה הדבר שהלב מגיב לו. אם מישהו היה מספר לך את זה, לא היית מגיב כאילו ככה. אני חושבת שזה התמצות של המלחמה שאנחנו נמצאים בה כרגע. בעצם פגעו לנו במקום הכי רגשי, שזה החטופים. יש פה איזה מין ממש חולשה של העם שלנו, איזשהו חוק יסוד כתוב, בלתי כתוב, שהאזרחי המדינה הזאת הם ישובו הביתה מכל מקום, נכון? אם אתה נמצא בטימבקטו והסתבכת, יחזירו אותך הביתה. כאילו זה איזושהי הנחת יסוד שיש לכל, אני מקווה שלכל תושב במדינה הזאת, ויש איזה משבר במקום הזה שחטפו לנו אנשים מהבתים שלהם, מהיום יום שלהם, וזה שבר את האמון במקום עמוק, וגם את מערכת היחסים בתוך העם, במקום הזה של מה עכשיו. זאת אומרת, דיברת על הרגשי, דיברת על השכלי מול הרגש, ובאמת יש את המקום הזה שאתה כאילו לא יכול לסבול את המחשבה שיש אנשים כרגע שנמצאים שם, וזה משהו שעכשיו צריך לפתור, עכשיו. ובמקביל עומדים אנשים, וכרגע אנחנו בסיטואציה שיש על הפרק איזו עסקה מרחפת, וצריכים לפתור את זה ממקום אסטרטגי. מה הדבר הנכון לעשות?
וזה ממש בלתי נסבל לאנשים אתה יודע, שברור להם שהחטופים צריכים לחזור הביתה היום, להבין שהדקות עוברות והימים עוברים והדבר הזה לא נפתר עדיין. ואני חושבת שההסתכלות הזאת על לב מול שכל היא בדיוק התמצות של הנקודה הזאת שאנחנו נמצאים בה היום בארץ. כן עסקה, לא עסקה, מה הדבר הנכון לעשות, מלחמה בצפון, לתקוף את איראן, כל השאלות האלה שזה באמת מסביר אותם. קצת, כי באמת בן אדם מהרחוב, אני תמיד מרגישה בסיטואציה הזאת, שאני, אין לי ידע על הסיטואציה האמיתית שקורית. אבל אני יכולה להבין אותה כרגע, בתור משהו שהוא אסטרטגי. כן, אני חושב שבאמת נגעת בה, קודם כל זה בלתי נסבל, כל הרגע שעובר, וזה אני מסכים, אבל כן, באמת רואים פה באמת את ההבדל בין אנשים שהנטייה שלהם היא, זאת אומרת, אנשים שהם קרובים לזה מאוד ברמת הלב, אז הם לא יכולים, זה בלתי נסבל בכל קנה מידה. כאשר אנשים שכן, שהם חושבים על זה ברמה יותר מרוחקת, שכלית, כאילו, כן, אז הם נכנסים לאסטרטגיות ודברים כאלה. על איך עושים משא ומתן. כן, בדיוק. מה הדבר הנכון למשא ומתן? אתה לא יכול להראות את עצמך חלש, אתה לא יכול להראות את עצמך, זה הדיבור, אתה מבין? כן. כאילו, המחשבה הריאליסטית הזאת על איך אתה ניגש למשא ומתן, ואותם אנשים שמסתכלים על הסיטואציה הזאת כמשא ומתן, מזדעזעים לראות את ההפגנות, וכמה זה מחליש את המשא ומתן. כן. איך אומר חנן בן ארי? כמה הלב הוא פגיע. כן, זה נכון. בכלל, כאילו, אני חושב כשאנחנו מדברים על זה, גם על ההקשר הזה, על הלב, אז גם איזושהי אנקדוטה פיזיולוגית, שהלב שוכן בשמאל, בגוף. כן? הלב שוכן בשמאל, הוא גם נמצא בשמאל בגוף, הוא גם, למרות שזו אמירה כללית יחסית, אבל הוא גם שוכן בשמאל הפוליטי יותר. זאת אומרת, הלב והרגש הם יותר דומיננטי בשמאל הפוליטי. רואים את זה הרבה פעמים דווקא בשיח, כאילו, של השמאל הפוליטי, בכל העולם, לא רק בישראל. וקצת קשור, דיברנו על זה שהלב הוא בעצם חי בהווה. אפילו ברמה הזאת של, כן, שלום עכשיו, ceasefire now, עסקה עכשיו, כן, הכל עכשיו. כי באמת הלב אין לו עניין של זמן. הוא לא חי, כן, האנרגיה שלו, כאילו, היא אנרגיה של הווה. סתם, אגב, מעניין דווקא בהקשר הזה גם לקשור את זה, שבעצם האומנות היא גם שייכת לשמאל הפוליטי. זאת אומרת, האומנות, כאילו, ככלל, בכל העולם, כשמסתכלים עליה, היא תמיד ההטיה שלה, כאילו, יהיה לשמאל הפוליטי, ובאמת מתעסקת, כאילו, בכל מיני דברים שדיברנו לגבי הלב, היא מתעסקת ברגש, היא מתעסקת בדמיון. אבל למה? כי פחות מחושבת, היא יותר, מה? למה האמנות של השמאל הפוליטי? קודם כל, עובדתית. עובדתית, כן. אנחנו אדריכלים, אני חושב שמכל המיליה שלנו, נגיד של האמנות ואדריכלים, אני חושב שאפשר לספור אולי על שתי כפות ידיים את כמות הימנים. לא יודעת, אולי הם פשוט לא מדברים, שזה גם שאלה למה. אבל זה נכון ששמאלנים מרגישים הרבה יותר בנוח להביע את דעותיהם בכל רם, במרחבים האלה. במרחבים של האמנות. זה נכון, כן. כן, אני חושב שדי הוגן לבוא ולהגיד שהאומנות יש לה הטיה חזקה, אם לא קיצונית, כאילו, אל השמאל הפוליטי. אני יכולה להגיד שלדעתי האומנות יותר מוערכת בצדדים האלה. זה כן. זה גם נכון. יש לה יותר מקום, יש לה יותר
הערכה ועניין במחוזות האלה. לא, זה ללא ספק שזה גם נכון. סתם ככה, כאילו איזשהו דבר מעניין. אני חושב, נגיד, אני בא מבית שמרני, אצלנו נגיד היה, מי שלא הצליח כל כך בבית ספר, אז היו שולחים אותו לבית ספר לאומנויות. כן, זה היה כאילו סוג של פלן בי, מי שלא ממש מצליח כאילו בלימודים במתמטיקה ובזה, ומצחיק נגיד, אני חושב שבעולם הליברלי, התל אביבי סלש שמאלני, זאת אומרת, נגיד, תלמה ילין, זה כאילו הפסגה, כן, שזה בית ספר של אומנות, אז אני חושב שזה באמת מעניין כאילו לראות את ההבדלים האלה, אבל סתם בהקשר מעניין, אם דיברנו בעצם שהשמאל, כאילו, אז הוא מאוד חי בעצם עכשיו, הוא כאילו סוג של חסר קצת, אני חושב שזה גם מאפיין קצת את הצד הליברלי שלנו הפוליטית, שגם אין לו כל כך, הוא לא חי כל כך תודה של זיכרון. זאת אומרת, הוא לא מסורתי, באופן מאוד, מאוד עמוק, הוא לא מסורתי, הוא כאילו סוג של חי את הרגע ואת העתיד, והימין הוא בעצם הרבה יותר נשען על זיכרון והיסטוריה, בעצם מהשמרנות שלו, כן, שבעצם הוא מסורתי, כן, הוא תמיד, בעצם זה קשור נורא בזיכרון, אני חושב שנגיד זיכרון, זה משהו שקשור, ברמת העיקרון הוא קשור לימין, הוא גם קשור לשכל, השכל זוכר, הלב יש לו גם, פחות אפשר להגיד כאילו על הלב שזוכר, למרות שיש דיבורים בעצם על לב כדבר שזוכר, אבל בעיקרון בגלל שאני חושב שהימין הוא זוכר, או הזיכרון בעצם וההיסטוריה והמסורת היא חלק נורא בעצם מהותי בזהות שלו, אז הוא גם כאילו סוג של תהליכי, כן, הימין כאילו הוא תהליכי, הוא שמרני, הוא איטי והוא תהליכי, כאילו הוא זוכר את העבר והוא כאילו צועד נורא לאט, והוא כאילו נאחז בעבר שלו, כזה כל הזמן, ששם בהקשר הזה יש באמת שאם אנחנו מקשרים במקום הזה, כאילו ברמה מהותנית, באיזשהו מקום את הימין, כאילו, ואת האנרגיה השכלית, אז כאילו גם המחשבה היא מטבעה היא ליניארית. כן, יש לך מחשבה שמובילה לעוד מחשבה, שמובילה לעוד מחשבה, זאת אומרת, יש משהו... שמחזירה אותך אחורה, ככה זה אצלי. כן, לא, אבל יש משהו... זה אף פעם לא מגיע לאן שבסוף, זה כאילו... עושה עוד סיבוב אחר כך ועוד סיבוב. לא, סתם יש משהו ליניארי, כאילו אני חושב שבאמת כאילו באיך שהמחשבה פועלת. אני חושב שהלב הוא הרבה פחות ליניארי. לא אפשר להגיד את זה ככה? הלב הוא רוחבי. רוחבי, כן. אולי כוכב. אולי כוכב. כן, הולך להרבה כיוונים אותו זמן. יוצא מתי גם נקודה, הופ, קופץ למקום אחד, חוזר חזרה, קופץ למקום שני. כן. אני חושב שזה מעניין אגב בהקשר הזה שדיברנו על זיכרון ומסורת. הזיכרון והמסורת בעצם זה מה שמרכיב זהות של בן אדם ושל עם. כן, נגיד בסופו של דבר מה זה כאילו עם ישראל. הרבה אנשים שזכרו הרבה מאוד שנים את מה שהיה להם חשוב. כן, ט"ו באב, כן, מה קרה בט"ו באב, מאיפה זה התחיל, שבימי התנ"ך, אז הבנות היו הולכות לרקוד כאילו בקרמים, והיו לובשות לבן, והיו מחפשות חתן, ומזה זה נשמר כאילו היום הזה כמשהו ש... נשמע לי סכמטי קצת, מה שתיארת כאן. מה, לא, באמת, דווקא שמעתי את זה הבוקר. שמעתי את זה הבוקר דווקא ברדיו, כן. כן, בט"ו באב? כן, כן, זה מה שקרה, לכן זה הגיע בעצם, המסורת נובעת משם, של ט"ו באב, כאילו אני חושב שמשהו שקשור בסיפור בתנ"ך של שבט אפרים, אם אני זוכר, לא, שבט בנימין, שהיה זה מלחמת אחים באיזו תקופה, ואז הם מותרו אחד לשני, ואני חושב שזה קשור, למרות שאני לא בטוח בזה. לא היו בובות דובי אדומות ממולאות ולבבות שוקולד, זה לא המסורת. אני חושב פחות. אבל בהקשרת באמת, אז זיכרון ומסורת בעצם כמשהו שמרכיב את הזהות. אני חושב שגם אנחנו כבני אדם, הזהות שלנו מאוד קשורה למשפחה שלנו. כשאני חושב על מי אני, זה נורא קשור כאילו מי ההורים שלי, מי המשפחה שלי, מהשפה שלי, כאילו זה המון כאילו קשור בזיכרון ומסורת. ואם אני יכול לקשור את זה, יכול.
המקום הזה של זהות, הוא נורא קשור בעצם בזיכרון ומסורת, ובהקשר הזה נורא קשור לימין הפוליטי, ומזה נובע בעצם גם הלוחמנות של הימין. כי בגלל שהימין הוא מאוד בעצם קשור לזהות של עצמו ושל המסורת וההיסטוריה שלו, אז הצורת המחשבה הבסיסית בכלל של זהות, זה אנחנו והם. כן, יש אותי ויש אותו. כמשהו שמעצב את התודעה של הימין, אני חושב, ואולי מזה נובע קצת הלוחמנות שלהם. כאילו, אני חושב שיש משהו בימין שהוא הרבה יותר לוחמני, כן? אני לא חושב, כן? השמאל הוא מחנה השלום. והימין, בגלל שבעצם הוא נורא קשור בזהות, אז הוא כל הזמן בנבדלות. בנבדלות, בדיוק, בנבדלות. בהגדרה. והשמאל זה כזה פחות הגדרות. כן, לגמרי. כן, imagine. Imagine all the people. Imagine all the people. Living for? Life and peace? No, for today. Oh, no, for today. אני זוכרת ששורה על זה not for tomorrow. No boundaries. No boundaries and living for today. כן, דיברנו בדיוק על now. אגב, מה שאמרת בגבי השיר, שזה מדהים, כאילו, כל כך הרבה דברים שדיברנו עליהם, קמים בשיר הזה. אם דיברנו בעצם על העניין הזה של today, נכון? ועל המקום הזה של המוחשי והציורי, והדמיון כשפת הלב, כאילו, imagine, כאילו, כן? זה ממש, במשפט אחד של שיר, מתמצת, כאילו, את כל יפה, אז בוא נכבד את המיקרופון, ופשוט נפעיל את השיר. כן, חבל שאין לנו טוב, פה לנגן אותו. אבל, בהקשר הזה, דיברנו על הלוחמנות קצת של הימין, קשור בזהות, כאילו, ואנחנו והם. אני עושה איזשהו פנייה שמאלה רגע בדיבור, אבל נקשור את זה חזרה. שמאלה, אוקיי. לא שמאלה, סליחה, או ימינה, או לאנשהו. הייתי שתחושב שזה לא שמאלה, למטה. כן, במורד המחילה. אז אם אנחנו בעצם מדברים על זהות כנפרדות, אז אפשר לדבר בעצם על היין, בעצם כמפרק של חומות וגבולות. כן, תמיד שאנחנו בתור צעירים היינו הולכים למסיבות, ובכלל אני לא חושב שרק מסיבות, אלא כל סיטואציה חברתית, כשרוצים להפיל את הגבולות ואת החומות. נגיד, כשרוצים לשיר קריוקי, אז אי אפשר לעשות קריוקי, כאילו, בלי לשתות לפני איזה יין. לגמרי. אז כאילו, אז היין הוא כאילו סוג של מפרק של חומות וגבולות, לחלוטין, כן? ובאופן מעניין, אז כאילו גם אני חושב שזה פסוק מתהילים, שאומר כאילו, כי יין ישמח לבב אנוש. בעצם היין הוא בעצם המאכל של הלב, ובכלל הלב, כאילו מחמיאים הלב, הלב הוא דבר מחבר, כאילו, כן, אנשים מתחברים דרך הלב שלהם, ובכלל, כאילו, אני חושב שאפשר להסתכל על יין גם, כאילו, אפילו משהו שמזכיר דם, אפילו ברמה הזאת של, כאילו, הקשר שלו אל הלב, כאילו, יין ולב, ובכלל גפן, כאילו, גפן שמשהו שהוא גם קשור בעצם אל העולמות האלה, כאילו, של הלב, שזה סתם באיזשהו מקום מעניין, אם בעצם ט"ו באב, בדיוק עברנו את תשעה באב לפני כמה ימים, אז אם מי שמכיר קצת את הסיפור של תשעה באב, בעצם הדבר הראשון שקרה בתשעה באב, במסורת היהודית, זה שקרה את חטא המרגלים. חטא המרגלים זה סיפור במקרא, שבעצם לפני שעם ישראל נכנסו לארץ ישראל, אז הם היו במדבר, ומשה שלח 12 אנשים לרגל, ובעצם באו ואמרו שהארץ שאין להם סיכוי לכבוש אותה, והם לא רצו להיכנס לארץ, זה הסיפור. ויש שם איזשהו פרט אנקדוטי מוזר, שכתוב שם הימים ימי ביקורי הנביאים. ובהקשר הזה, כאילו, בעצם מדברים על זה שבקבלה, כאילו, זאת אומרת, על ארץ ישראל, זה בעצם הלב, כן? והמקום הזה של הנביאים, הם כאילו סוג של לא הסכימו להיכנס ללב. כאילו, המדבר, המקום הזה הוא בעצם, הוא מקביל, כאילו, עולם של המחשבה, כאילו, עולם טרנסצנדנטי, כאילו, ויבש, זה אחרי שהם יצאו ממצרים. היום הזה, או בעצם האירוע הזה, שהם לא הסכימו להיכנס אל הארץ, אל הלב, אז הוא בעצם נהיה... מיוצג על ידי לא, בעצם זה האירוע הראשון, בעצם שכל התשעה באב, בעצם כל החורבן
והגלות של עם ישראל, כאילו מארץ ישראל, קרה באותו יום. מאוד יפה. אני חושב שיש איזשהו, לא יודע אם לקרוא לזה שיעור, או משהו שאפשר ללמוד מזה, שהמטרה של השכל הוא להיכנס ללב, כן, לקיים מערכות יחסים, בעצם, כן, ובסופו של דבר, כשלא מסכימים להיכנס, או מקום הזה שלא מסכימים להיכנס ללב, אז זה גורם בעצם לכל החורבן, כאילו, שקורה אחר כך. מקום הזה כשהחוסר חיבור, קצת קשור בעצם לפרק האחרון שדיברנו, כשיש חוסר חיבור בעצם בספציפי הזה, כאילו הם היו בעולם המדבר, בעולם המופשט, כאילו, של המדבר, ולא רצו להיכנס לתוך העולם של הלב, אז היום הזה שהנתק הזה קרה, הוא גם היום שכאילו סוג של הנתק הזה המשיך לקרות, באורך בעצם באורך קרמטי, כאילו, בכל הדורות. אז במקום הזה באמת של נתק, שנוצר. אז שכל ללב והלב לשכל. מערכת יחסים הדדית. שכל ללב וללב לשכל, כן. אז בכל זאת זה יצא לט"ו באב. אחרי הכל. כן? כן. כי זה צריך להיות איזושהי, כאילו איזה משהו הדדי כזה בין שני גורמים שהם שונים, אבל הם בעצם הופכים אחד את השני למשהו. כי אחרת זה חורבן, כן. משחק שמח. משחק שמח, טעם. שנשמע דברים טובים. אמן. שנשמע דברים טובים. יאללה, ביי. ביי.